של זה, אבל בכל מקרה. טוב, נקטין את זה, נקטין את זה. נתונים. לא, עשיתי את זה גרוע. גוף שמסתו M שווה ל-1 קילוגרם, תמיד מתחילים פתרון של תרגיל מכתיבת נתונים. בואו נסכם. משהו שאת לא מבינה, את עוצרת איתי ולא לא מתקדמת. משהו, דבר הכי קטן שלא מובן. אז מסה M שווה ל-1 קילוגרם, משוחרר ממנוחה מנקודה A. מה זה אומר משוחרר ממנוחה? איך אני יכול לרשום את זה? בנתונים. לא יודעת, תגידי לא, ואני מתקדם. פשוט לא נבזבז זמן. אז, לא יודעת. אז אני כותב V בנקודה A שווה ל-0 מטר לשנייה. מנוחה, זאת אומרת שאין לו מהירות התחלתית. מניחים גוף, משחררים ולא דוחפים אותו, לא מקנים לו מהירות התחלתית. אני נמצאת בקצה מסילה אנכית שצורתה רבע מעגל. הצורה הזאת זה רבע מעגל. מה ידוע? רדיוס המעגל הוא 2 מטר. רדיוס המעגל שווה ל2 מטר. זהו. אל תחתית המסילה, המעגל בנקודה B מחובר משטח אופקי. בין הגוף למשטח האופקי לאורך הקטע D שווה ל1 מטר. זה קטע D. אז אני כותב כאן D שווה ל1 מטר, וידוע לנו ששם קיים חיכוך שמקדמו הקינטי 0.2, מיו K שווה ל0.2. בקצה הקטע מחוספס נמצא קפיץ, כאשר הקטע עליו מונח הקפיץ חלק, כלומר החיכוך מסתיים בחלק הזה, החיכוך קיים רק פה ומתחת לקפיץ אין חיכוך. חלק, כאשר הקפיץ מחובר אל הקיר האנכי כמורה בתרשים. הגוף משוחרר מקצה המסילה המעגלית, פוגע בקפיץ וגורם להתכווצות המקסימלית בשיעור 0.1. זוכרת איך מסמנים התכווצות של הקפיץ? התכווצות או התארכות, באיזה אות? דלתא L. דלתא זה שינוי, סופי פחות התחלתי. אז דלתא L שווה 0.1 מטר. זהו, אלה כל הנתונים. אחרי שסיימנו לרשום את הנתונים, אני עושה קו אופקי וכותב מה צריך למצוא. מה צריך למצוא? מהי מהירות הגוף ברגע פגיעה בקפיץ? אז אם נקודה הזאת היא נקראת A, אז לנקודה פגיעה זאת נקודה B, אז נקודה פגיעה בקפיץ אני אקרא לה C. אז מה שאני צריך למצוא, מהירות בנקודה C. הלאה. אני צריך לדעת מהו קבוע כוח של הקפיץ. קבוע כוח של הקפיץ מסמנים באות K, סימן שאלה, ועד לאיזה גובה מעל למשטח האופקי יגיע גוף כאשר ישתחרר, לאחר שישתחרר מהקפיץ. H, סימן שאלה. סיימתי לרשום נתונים, קו אנכי, זהו. כל תרגיל חייב להתחיל בצורה כזאת. את רושמת כל מה שנתון לך, קו אופקי, כל מה שאת צריכה למצוא, קו אנכי, ופה מתחיל הפתרון. אז קודם כל אני צריך למצוא מהירות, אני צריך למצוא מהירות הגוף בנקודה הזאת, מהירות בנקודה C. באילו דרכים אפשר למצוא מהירות? איפה בכלל, באיזה נושאים של מכניקה, את זוכרת שהייתה מהירות, השתמשת במהירות. קינמטיקה, יפה. קינמטיקה, אז האם אפשר לעשות כאן, למצוא את המהירות בקינמטיקה? בקינמטיקה, המשוואה שהייתה לנו, זה V שווה V0 פלוס AT. V שווה V0 פלוס AT. אז כדי לדעת מהירות בנקודה הזאת, V, אני צריך לדעת מהירות התחלתית. מהירות התחלתית פה. למה? כי המשוואות האלה מתייחסות לתנועה רק בקו ישר. ויש לנו כאן מסלול מעגלי, אז לא בדיוק. דרך נוספת, איפה עוד הייתה לנו מהירות? נכון, היה במעגלית, אבל במעגלית, אוקיי, דרך אחרת.
המשוואה הזאת שכתבתי V שווה V0 פלוס AT, היא זה מהירות רגעית בתנועה שוות תאוצה. מה זה שוות תאוצה? תאוצה שהיא קבועה בגודל ובכיוון. בואו נסתכל על תנועה של הגוף, אני כנראה אגדיל את זה כי זה לא יספיק לי, אני רוצה שזה יהיה יותר ברור. האם כאן יש לנו תאוצה קבועה? איך אני יכול לדעת שתאוצה קבועה? חוק שני של ניוטון זוכרת? לא. סיגמה F שווה, עדיין לא? יש לך דף נוסחה? MA, יפה. זה החוק השני של ניוטון. אז מה הוא אומר? תאוצה קבועה כאשר מסה קבועה ושקול הכוחות קבוע. זאת אומרת שאם אני יודע שהמסה של הגוף לא משתנה והיא לא משתנה אצלנו, זה אותה קובייה, ושקול הכוחות לא משתנה, אז אני יכול להגיד שתאוצה קבועה. בואו נראה האם במצב שלנו תאוצה קבועה. מה זה סיגמה F, הסימן הזה? מוכר? מה אומר סימן הזה? זה נקרא וקטור. ברגע שיש סימן הזה מעל עוד כלשהי, זה אומר שלערך הזה, גם לכוח, גם לתאוצה, יש שני מאפיינים, גודל וכיוון. אז כוח נשאר קבוע, אני אכתוב כאן, או כל וקטור, לא בהכרח כוח, וקטור קבוע, אם הוא קבוע גם בגודל, וגם בכיוון. מה שחשוב לכיוון. בואו נראה. בנקודה הזאת, לא, אני, כנראה שאני אקח את התמונה הזאת בנפרד, שהיא תהיה גדולה מספיק. את זה אני אזיז למטה. או, זה יותר נוח. אוקיי, אז כוחות שפועלים על הגוף בנקודה A. בואו נראה. את זוכרת איך לזהות כוחות שפועלים על הגוף? נכון. איך אפשר לזהות אותם? איך את יודעת אילו כוחות פועלים על הגוף? כן. אוקיי, אז בואו נעשה את זה בצורה מסודרת. כוחות במכניקה קיימים סך הכל חמישה כוחות. אחד. אוקיי, יפה. אז מתוך כל הכוחות האלה, יש לנו רק כוח אחד שפועל בלי מגע. איזה כוח פועל בלי מגע? נכון, כוח הכובד זה כוח היחיד שפועל בלי מגע. שאר הכוחות חייבים מגע. זאת אומרת, יש מגע, יש כוח. אז אני רוצה להתחיל מזה לקובייה שלנו, עם אילו גופים יש לנו מגע. עם מי יש לנו מגע? לא. עם המשטח, נכון? עם משטח יש מגע, המשטח, איזה כוח מפעיל המשטח? איך נקרא כוח שמפעיל המשטח? כוח נורמל. מה את יודעת על כיוון של כוח נורמל? מעולה, מעונך למשטח. אז אם הוא נמצא כאן, זה יהיה כיוון של כוח נורמל. מסכימה? אוקיי. בנוסף לזה, תמיד יש לנו כוח אחד שהוא פועל בלי מגע, שזה כוח הכובד. מהו כיוון של כוח הכובד? למטה. למטה, כלפי מרכז כדור הארץ. זה כיוון של כוח הכובד, זה MG שלנו. עכשיו, בנקודה הזאת, הכל טוב ויפה. יש לנו שני כוחות וזהו, סרטטנו. כאשר קובייה מתגלגלת ומגיעה לנקודה כלשהי אחרת, נניח היא מגיעה לנקודה הזאת, אוקיי? הקובייה עברה לפה. אילו כוחות פועלים על הקובייה בנקודה הזאת? כל עוד היא נמצאת במגע רק עם המשטח, אז זה אותם כוחות, כוח הכובד וכוח הנורמל. כוח הכובד הוא פועל באותו כיוון כי הוא תמיד כלפי מטה, כלפי מרכז כדור הארץ, אבל מה קורה עם כוח הנורמל? הוא עדיין מעונך למשטח. בנקודה הזאת, מה זה יהיה מעונך למשטח? האם זה יהיה אותו כיוון או לא? לא.
אז מאונח למשטח בנקודה הזאת זה ככה. מה קיבלנו? שאחד מהכוחות שינה את הכיוון. את רואה? MG לא השתנה לא בגודל לא בכיוון, נורמל שינה את הכיוון. אם נורמל משנה את הכיוון, אז השקול הכוחות כבר לא קבוע, הוא השתנה. אם אחד מהכוחות או התווסף כוח או נעלם כוח, או אחד מהכוחות שינה או גודל או כיוון, אז שקול הכוחות כבר לא קבוע. אם שקול הכוחות לא קבוע, תאוצה לא קבועה. ברגע שתאוצה לא קבועה, משוואות קינמטיקה לא תקפות. מה כן נשאר לנו? יש עוד דרך אחת למצוא אנרגיה. למצוא אנרגיה, או, זהו, אני כבר עניתי. למצוא מהירות דרך אנרגיה. איך, אילו סוגי אנרגיה את מכירה? קינטית. מה עוד? זוכרת? סיכמנו. לא זוכרת, אומרת ואני מסביר. לא זוכרת. אז קיימים אנרגיה, קיימים שלושה סוגי אנרגיה. אנרגיה קינטית, או שם נוסף שלה אנרגיה תנועה. כל גוף שנמצא בתנועה, יש לו אנרגיה קינטית. נוסחה לחישוב אנרגיה קינטית, זוכרת? לא. MV בריבוע חלקי 2. אנרגיה שנייה זאת אנרגיה פוטנציאלית כובדית, או אנרגיית גובה. נוסחה MGH. ואנרגיה שלישית זה USP, אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, או אנרגיית קפיץ. והנוסחה זה K דלתה L בריבוע חלקי 2. שלושת הנוסחאות האלה מופיעות בדף נוסחאות, את לא צריכה לזכור אותם, שום דבר. פשוט מוצאת בדף נוסחאות. הלאה. אנרגיה מכנית כוללת, מוכר? אוקיי, אז אנרגיה מכנית כוללת שמסמנים אותה E, energy, total, כוללת, שווה לסכום של שלושתם, כלומר, אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית כובדית ועוד אנרגיה פוטנציאלית אלסטית. בסדר? זה תזכורת על אנרגיה. אז כל שאלות של אנרגיה פותרים בדרך אחת. הדרך היא לזהות שלב ראשון כמה שלבים. שלב ראשון אני צריך לזהות מצב התחלתי ומצב סופי. אם מבקשים מאיתנו למצוא מהירות בנקודה C, הנקודה הזאת אני סימנתי כנקודה C, אז מצב התחלתי אני קובע שנקודה A זה מצב התחלתי ונקודה C זה מצב סופי. אז שלב ראשון פתרון של אנרגיה. 1. זיהוי מצב התחלתי וסופי. אז נקודה אני קורא, נקודה A זה מצב התחלתי ונקודה C זה מצב סופי. עד כאן בסדר? טוב. עכשיו, שלב הבא. אני צריך למצוא אנרגיה מכנית כוללת בכל אחד מהמצבים. 2. ביטוי ל-E total בכל מצב. אז בואו נראה, בנקודה A, איזה אנרגיה יש לגוף בנקודה A? מתחילים ממש לפי הסדר. יש לו אנרגיה קינטית בנקודה A? מה? לא, הוא לא נע, הוא משוחרר ממנוחה. הנה, אנחנו כתבנו שמהירות בנקודה A שווה ל-0. אז אנרגיה קינטית בנקודה A שווה ל-0. האם יש לו אנרגיה פוטנציאלית כובדית בנקודה A? כאן הערה. אנרגיה פוטנציאלית כובדית, אנחנו תמיד אם עובדים עם אנרגיה פוטנציאלית כובדית, אם היא משתנה, אני חייב לקבוע מישור ייחוס. מישור ייחוס בדרך כלל זה נקודה נמוכה ביותר, אבל את חייבת לציין את זה איכשהו. הנה, אני מציין שזה מישור ייחוס. אז ביחס למישור ייחוס הזה, כן יש לנו אנרגיה פוטנציאלית כובדית. האם במצב התחלתי שהכדור משוחרר פה,
יש למערכת אנרגיה פוטנציאלית אלסטית? לא, כי הקפיץ עדיין רפוי. בסדר? אז אני יורד למטה לכתיבה שלנו ואומר, נקודה A, נקודה A, אנרגיה מכנית כוללת היא שווה לאנרגיה קינטית שהיא שווה לאפס, כי הוא במנוחה, ועוד אנרגיה פוטנציאלית כובדית, נוסחה לאנרגיה פוטנציאלית כובדית, MGH. אז O פלוס MG, מה זה H? H זה הגובה ביחס למישור ייחוס. המרחק הזה, הנה אני אכתוב ככה, זה H. האם הוא נתון לנו בצורה כלשהי בנתונים? אם כן, איך הוא נקרא בנתונים? מה? תסתכלי. ידוע שהחלק הזה זה רבע מעגל, נכון? ויש לנו רדיוס של המעגל. מה זה רדיוס של המעגל? אם זה מרכז, אז רדיוס של מעגל זה גם מרחק הזה וגם מרחק הזה. אז מהו גובה של נקודה A ביחס למישור ייחוס? הבנת? הבנת שזה רדיוס? אוקיי. אז אני כותב כאן למטה פלוס MG לא H אלא R, כי זה הגובה שלנו. פלוס אנרגיה פוטנציאלית אלסטית היא שווה לאפס כי הקפיץ עדיין רפוי. סיימנו עם נקודה A. עוברים לנקודה B. נקודה B. סליחה, לא B, C. C, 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 C. עוברים לנקודה C. טוב. בואו נראה. יש לגוף שנמצא פה, יש אנרגיה קינטית או לא? אנחנו לא יודעים בעצם, יודעים, אם קפיץ מתכווץ, אז הוא לא נעצר פה, יש לו אנרגיה קינטית. האם יש לו אנרגיה פוטנציאלית כובדית? אם גוף נמצא על מישור ייחוס, אם הוא נמצא כבר על מישור ייחוס, אז אנרגיה פוטנציאלית כובדית שלו שווה ל... אפס, נכון, אין אנרגיה פוטנציאלית כובדית. הקפיץ כבר מקווץ או עדיין לא? הוא מגיע לנקודה הזאת, מה שביקשו, ביקשו למצוא את המהירות ברגע הפגיעה בקפיץ. כלומר, הוא רק מתחיל, נוגע בקפיץ, הקפיץ עדיין לא מקווץ. אז אנרגיה פוטנציאלית אלסטית עדיין שווה לאפס. אז אנרגיה כוללת בנקודה C, E total בנקודה C, זה נקודה A, זה נקודה C שווה. אנרגיה קינטית, נוסחה לאנרגיה קינטית, זוכרת? כתבתי. זאת נוסחה לאנרגיה קינטית, MV בריבוע חלקי 2. כדי לא להתבלבל, אני כותב לא סתם MV, אלא MVC בריבוע חלקי 2, כי יש מהירויות בנקודות אחרות. ועוד, MG, בעצם אני לא צריך למצוא MGH, אנרגיה פוטנציאלית כובדית שווה ל-0, כי הוא נמצא במישור ייחוס, ואנרגיה פוטנציאלית אלסטית גם שווה ל-0, כי הקפיץ עדיין רפוי. זה השלב השני. בסדר? כל השאלות פותרים בדרך הזאת. זה שלבים קבועים. 3. עכשיו אנחנו מגיעים לכוחות לא משמרים. זוכרת מה זה כוחות לא משמרים? לא. טוב. אז ככה. הגדרה. אני אכתוב את ההגדרה כנראה פה בנפרד. כוח משמר. כוח משמר. זה כוח שעבודה שלו, עבודה שלו, במסלול סגור, במסלול, אני אסביר מה זה, סגור, שווה לאפס. דוגמה, אם אני לוקח גוף כלשהו ומרים אותו לגובה מסוים, נניח לוקח אוזניות, מרים אותם משולחן עד לגובה של גובה עיניים. האם במצב כזה כוח הכובד מבצע עבודה חיובית או שלילית? את זוכרת איך לזהות סימן של עבודה? האם עבודה חיובית או שלילית?
נו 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 נו, נכון, כיוון נכון. לא, אוקיי, אז אני אכתוב. אם זה הגדרה לא ממש מדויקת, אבל במקרים כאלה זה כן עובד. אם כוח בכיוון התנועה, בכיוון התנועה, אז עבודה שלו, עבודה של הכוח הזה, גדולה מאפס. אם כוח נגד כיוון התנועה, נגד כיוון התנועה, אז עבודה של הכוח הזה שלילית. אני כבר אוסיף, אם כוח מאונח לכיוון התנועה, כלומר יוצר זווית של 90 מעלות, מאונח לכיוון התנועה, אז עבודה של הכוח הזה שווה לאפס. זוכרת למה כל הסיפור הזה? עבודה של כוח קבוע שווה גודל של כוח כפול גודל של העתק וכפול קוסינוס זווית ביניהם. אז אם קוסינוס חיובי, במקרה שהם באותו כיוון קוסינוס שווה ל-1, במקרה שהם בכיוונים מנוגדים קוסינוס שווה ל-1, ובמקרה שהם מאונחים קוסינוס שווה ל-0. אז מפה כל הכללים האלה. אז אני חוזר לאוזניות. אם אני מרים אוזניות כלפי מעלה, עבודה של כוח הכובד. כוח הכובד פועל כלפי מטה, ואני מרים אותם כלפי מעלה. אז כוח הכובד הוא בכיוון התנועה או נגד כיוון התנועה? עוד פעם, תסתכלי. אני מרים כיוון התנועה כלפי מעלה, נכון? וכוח הכובד כלפי מטה, כי כדור הארץ מושך למטה. אז כוח בכיוון התנועה או נגד כיוון התנועה? נגד. אז אם זה נגד, אז עבודה של כוח הכובד כשאני מרים גוף היא חיובית או שלילית? יפה, היא שלילית, נכון. עכשיו מצב הפוך, הרמתי את זה ועכשיו אני מוריד. כשאני מוריד, כוח הכובד עדיין פועל כלפי מטה וגוף יורד גם למטה. אז במקרה הזה עבודה של כוח הכובד היא חיובית או שלילית? חיובית, יפה. כוח הכובד הוא קבוע, בעלייה הוא חיובי, בירידה הוא שלילי. אז סך הכל אם אני מרים ומוריד את הגוף, למה שווה העבודה הכוללת של כוח הכובד? בדיוק, נכון. לכן כוח הכובד הוא כוח משמר. במכניקה יש שני כוחות משמרים. אחד זה כוח הכובד ושני זה כוח אלסטי, קפיץ. אם אני מותח את הקפיץ, העבודה שלו שלילית, אם הוא מתכווץ בחזרה, העבודה שלו חיובית, בסך הכל אפס. אז אני כותב דבר כזה, זה מה שחשוב לך. במכניקה, כי בחשמל זה אחרת, במכניקה קיימים רק שני כוחות משמרים. אחד, א', זה כוח הכובד, וב', זה כוח אלסטי, שאר הכוחות, רגע, שאר זה, כן, ככה, שאר הכוחות לא משמרים, אילו כוחות לא משמרים, בואו נראה. כוחות שאת זוכרת במכניקה, בנוסף לכוח הכובד וכוח אלסטי, סך הכל יש 5 כוחות, אז אילו כוחות לא משמרים? כי מתיחות, נכון, מה עוד? נורמל, נכון, ועוד אחד שהוא נפוץ ביותר, תסתכלי עליי. איך נקרא הכוח? לא. כשאת משפשפת ידיים, שקר לך. אז איזה כוח?
הבנתי. ככה. פריקשן. כוח חיכוך. אז שלושת הכוחות האלה לא משמרים. בנוסף לזה, כל כוח נוסף שיכולים להמציא, ילד מושך את העגלה, או מופעל מנוע סילון למטוס, או יש רוח, או כל דבר אחר, זה גם כל הכוחות האלה לא משמרים. כלומר, אם זה לא כוח הכובד ולא כוח אלסטי, אז הכוח הזה לא משמר. בסדר? ואז נוסחה הכי חשובה שבעזרתה אפשר לפתור רוב תרגילי אנרגיה. היא מופיעה גם בדף נוסחאות. היא אומרת דבר כזה, עבודה של הכוחות לא משמרים, כלומר, עבודה של כל הכוחות פרט לכוח הכובד וכוח אלסטי, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. תקשתי, לא יודע מה. זו הנוסחה שהיא תאפשר לך לפתור כמעט כל תרגיל. עכשיו בואו נראה מה יש לנו. אנחנו מצאנו אנרגיה מכנית כוללת התחלתית ואנרגיה מכנית כוללת סופית. זאת סופית, זאת התחלתית. אז כרגע אני יכול לכתוב שעבודה של הכוחות הלא משמרים, עבודה של הכוחות לא משמרים, שווה ל... מה זה שינוי? את זוכרת מה זה דלתא? זה סופי פחות התחלתי או התחלתי פחות סופי? סופי פחות התחלתי. מה אצלי נקודה סופית? נקודה סופית זה C. נקודה התחלתית זה A. אז בעצם אני כותב כאן דבר כזה. אנרגיה מכנית סופית זה אנרגיה מכנית בנקודה C, פחות אנרגיה מכנית בנקודה A. בסדר? שווה. אנרגיה מכנית בנקודה C זה MVC בריבוע חלקי 2, ואנרגיה מכנית בנקודה A זה MGR. מה קיבלנו? אנחנו צריכים למצוא את הדבר הזה, VC. כדי למצוא VC אני חייב לדעת כל השאר. בואו נראה, מסה ידועה לנו? מסה ידועה לנו. G קבוע, רדיוס ידוע לנו, אבל עבודה של כוחות לא משמרים לא ידוע. אז אני צריך להגיע לעבודה של כוחות לא משמרים. מתחילים. אילו כוחות פועלים על הגוף במהלך תנועתו? אני חוזר לפה, אולי אני אדביק את זה עוד פעם. אילו כוחות פועלים על הגוף במהלך תנועתו, מנקודה A עד לנקודה C. חשוב, מ-A עד ל-C. נורמל, נכון. אז יש לנו כאן נורמל, מה עוד? נכון, יש כוח הכובד, ו... איזה? נכון, כוח חיכוך, סטטי או קינטי, זוכרת מה זה? מה ההבדל ביניהם? קינטי, כי גוף נע. אז אלה שלושת הכוחות שפועלים על הגוף. מתחילים. מתוך שלושתם, האם יש כאן כוח משמר? נורמל, MG או כוח חיכוך? MG. אז MG לא מעניין אותנו, לא מעניין אותנו, הוא כוח משמר. לכן, מה שאני כותב ככה, זה עבודה של הכוחות לא משמרים, אני אקצר במקום לכתוב מלא, היא שווה לעבודה של כוח נורמל ועוד עבודה של כוח חיכוך קינטי. וזה שווה ל-MVC בריבוע חלקי 2 מינוס MGR. בסדר? מה? זה עבודה של... אוקיי, עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. עבודה של כוחות לא משמרים זה עבודה של נורמל ועבודה של חיכוך, כי MG הוא משמר, וזה עדיין שווה לשינוי באנרגיה מכנית. העתקתי את הנוסחה הקודמת. לא? עוד פעם? אוקיי. הנוסחה הזאת, מה שכתבתי למעלה, הבנתי? הבנת? אוקיי. כרגע אמרנו שעבודה של כוחות לא משמרים
היא שווה לעבודה של כוח הנורמל ועוד עבודה של כוח היקוך קינטי. KMG הוא משמר. מסכימה? עכשיו, יש לי שתי משוואות. משוואה אחת, משוואה שתיים. במשוואות האלה, אגף שמאלי זה עבודה של כוחות לא משמרים, גם פה וגם פה, ואגף ימני, כאן זה זה, וכאן זה זה. אם אגף שמאלי שווה לאגף שמאלי, אז אגף ימני שווה לאגף ימני. זאת אומרת, אם אני כותב את זה, זה יהיה ככה. עבודה של כוח נורמל ועוד עבודה של כוח היקוך שווה לאנרגיה מכנית סופית בנקודה C פחות אנרגיה מכנית התחלתית בנקודה A. בואו אני אעשה ככה. זה עבודה של כוחות לא משמרים. לא משמרים. זאת אנרגיה מכנית כוללת סופית בנקודה C. וזאת אנרגיה מכנית כוללת התחלתית בנקודה A. בסדר? נו נו נו. למה שווה לשינוי אנרגיה? תפתחי דף נוסחאות. את רוצה שאני אפתח או שאת תפתחי? אני אפתח, יש לי כאן ברגע, שלחתי באיזשהו מקום לתלמידים הנה. הנה, תסתכלי. עבודה של כוחות לא משמרים, עבודה הכוחות הלא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה דלתה E, כאשר E אנרגיה מכנית כוללת. אני כרגע לא מפתח את זה. אני יכול לפתח את זה, אבל זה סתם יסבך אותך. בינתיים תקבלי את זה כעובדה. עבודה של כוחות לא משמרים שווה בשינוי באנרגיה מכנית כוללת. יש לך שליף רשמי, את יכולה להשתמש בו בכל שלב. בסדר? טוב. אז בינתיים קבלי את זה כעובדה. עכשיו בסדר, המשוואה הזאת מובנת? טוב. ואני חוזר. אנחנו צריכים למצוא את VC. כדי למצוא את VC אני חייב לדעת כל השאר. זאת אומרת שאני צריך לדעת מהי העבודה של כוח הנורמל ומהי העבודה של כוח היקום. נתחיל. עבודה של כוח נורמל. עבודה של כוח נורמל. כיוון של כוח נורמל, כן, אפשר להציב, אבל את לא יודעת לא עבודה של נורמל ולא עבודה של כוח היקוך. אין לך מה להציב לפה. אני יכול להציב, אני יכול להציב, אבל תסתכלי. אם במשוואה, זאת משוואה אחת, אם במשוואה אחת יש לך יותר מנעלם אחד, לא משנה מה את תציבי, את לא תקבלי תשובה. את חייבת שבמשוואה אחת יהיה נעלם אחד, או לחילופין שתהיה מערכת משוואות, שכמות משוואות תהיה שווה לכמות נעלמים. אם למשל יש שני נעלמים, אז את צריכה שתי משוואות, שלושה נעלמים, שלוש משוואות וכן הלאה. אז במשוואה הזאת, נעלמים שלך, זה VC שאת צריכה למצוא, גם עבודה של כוח חיכוך לא ידועה, וגם עבודה של כוח נורמל לא ידועה. זאת אומרת, במשוואה אחת שלושה נעלמים, את יכולה להציב, אבל לא תקבלים מזה שום דבר. בסדר? כן. אוקיי, בוא נציב, שנייה. בוא נציב, אני חושב שאולי זה יעזור לך. אז אנחנו יודעים שמסה 1 קילוגרם, רדיוס שווה ל-2. טוב, אז אני מציב. עבודה של כוח נורמל ועוד עבודה של כוח היקוך קינטי, כן, אז. אבל מה את יכולה להציב? את יודעת למה שוות עבודות? כן, אז. איך בלי עבודות? אוקיי, הגענו. מצאנו אנרגיה אחת, אנרגיה שנייה. את מתכוונת פשוט להשוות ביניהם? לפי חוק שימור אנרגיה? לאיזה נוסחה, תגידי. פשוט אוקיי, בואו נראה. אז אם אני לוקח את החלק הזה, Ctrl C, Ctrl V, הנה. קיבלתי משוואות שאת רוצה להציב. למה זה שווה? זה לא משוואה, זה ביטוי.
זאת אנרגיה מכנית סופית וזאת אנרגיה מכנית התחלתית. אין כאן משוואה. למה זה שווה? למה? לא, זה שינוי באנרגיה טוטל. והשינוי באנרגיה טוטל היא שווה בדיוק לעבודה של כוחות לא משמרים. אני אגיד לך מתי את כן יכולה להשוות בין אנרגיה אחת לאנרגיה שנייה, אילו לא היה חיכוך. אילו המשטח הזה היה חלק, אז היית עושה כנראה מה שעשיתם בהרבה תרגילים בהתחלה, היית משווה אנרגיה בנקודה A עם אנרגיה בנקודה C. אם אין חיכוך, הכל טוב ויפה. ברגע שיש חיכוך, את לא יכולה לעשות את זה. את חייבת לעשות בדרך הזאת. של עבודה של כוחות לא משמרים, ואנחנו עוד רחוקים מהסוף. אני יכול להמשיך? כן, צר לי לאכזב אותך, אבל זו הדרך. עכשיו תראי, עבודה של כוח נורמל, זה כיוון של נורמל בנקודה הזאת, מהו כיוון מהירות בתנועה מעגלית? זוכרת? מהו כיוון של מהירות בתנועה מעגלית? לא בדיוק. את זוכרת מה זה מהירות משיקית בתנועה מעגלית? מהירות קווית? טוב. אז גם תקבלי כעובדה, תרשמי לעצמך, זה גם מה שאנחנו צריכים לעבוד על זה. מהירות בתנועה מעגלית תמיד במשיק. כלומר, אם גוף נמצא פה, אז משיק זה ככה, מאונח לרדיוס. אחר כך, אם משקולת עברה לנקודה הזאת, זה כיוון של נורמל ברדיוס, ומהירות במשיק. כאן כשגוף נע על המשטח הזה, מהירות לפה והנורמל לכאן. זאת אומרת, בכל הזמן, זווית בין נורמל לבין כיוון התנועה היא 90 מעלות. מה כתבנו? אם כוח מאונח לכיוון התנועה, אז העבודה שלו שווה ל-0. מבינה למה? כי הקוסינוס של 90 מעלות שווה ל-0. קוסינוס של 90 מעלות שווה ל-0. בסדר? אז, עבודה של כוח הנורמל שווה ל-0, שווה ל-0, כי הוא מאונח לכיוון התנועה. זאת אומרת שמדבר הזה, זה מתאפס. כן. כן, כיוון מהירות זה כיוון התנועה. מהירות זה כיוון התנועה. הסרטוט הזה הוא לא חוקי, זה לא מאפיין של גוף, המהירות זה סתם משהו בצד. ככה, זאת מהירות. זהו. בסדר? אז מה נשאר לנו? אם עבודה של כוח הנורמל שווה ל-0, נשארה רק עבודה של כוח חיכוך. אז אנחנו מגיעים למשוואה. עבודה של כוח חיכוך קינטי שווה ל-MVC בריבוע חלקי 2 פחות MGR. אז כדי למצוא את VC, שזה מה ששואלים, אנחנו צריכים קודם כל למצוא את עבודה של כוח חיכוך. נתחיל. עבודה של כוח חיכוך. נוסחה של עבודה של כוח קבוע. זוכרת? לא. הולכים לדף נוסחאות ומגיעים לעבודה של כוח קבוע, הנוסחה הראשונה. עבודה של כוח קבוע, למה אין כאן כותרת? היא שווה ל-F כפול קוסינוס תטא, קוסינוס אלפא כפול דלתא S. כאשר דלתא S שווה לדלתא X, העתק. אז במילים אחרות, זה כוח כפול העתק וכפול קוסינוס זווית ביניהם. אני מגיע לפה. עבודה של כוח חיכוך קינטי שווה לכוח חיכוך קינטי כפול העתק. מהו העתק? באיזה מרחק פועל כוח חיכוך קינטי? מה המרחק שבו פועל כוח חיכוך קינטי? נכון, איך זה מסומן בשאלה? זה מסומן באות D. אז זה כפול D, העתק,
וכפול קוסינוס זווית בין כיוון התנועה וכוח חיכוך. התנועה היא ימינה, מהו כיוון של כוח חיכוך? אם גוף נע ימינה, מהו כיוון של כוח חיכוך? שמאלה, נגד כיוון ההחלקה. זה כוח חיכוך קינטי. אז, במקרה הזה, מהי זווית בין כיוון התנועה וכוח חיכוך? 180. קוסינוס 180. זה מינוס 1. בסדר? מינוס 1 את יכולה לבדוק במחשבון. אז זה שווה למינוס ממינוס 1 כוח חיכוך קינטי כפול העתק. בסדר? עכשיו, יפה, אנחנו מתקדמים. D ידוע לנו, אבל לא ידוע כוח חיכוך קינטי. נוסחה לכוח חיכוך קינטי מדף נוסחאות, זוכרת? לא. חוזרים לנוסחאות. כוח חיכוך, פתח את זה לא בדרך הטובה, שנייה. אני אפתח את זה, איפה פיזיקס? Open with H. עכשיו זה יופיע לא זה. טוב, איפה אנחנו היינו? כוח חיכוך קינטי, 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 הנה. כוח חיכוך קינטי שווה למיו קינטי כפול N. זוכרת מה זה N? נורמל, בדיוק, נכון. אז כוח חיכוך קינטי הוא שווה למקדם חיכוך קינטי שהוא נתון לנו בשאלה, כפול כוח נורמל. למה שווה נורמל כאשר גוף נמצא על משטח אופקי? הנה, הוא נע כאן, יש לנו MG לכיוון הזה, ונורמל למעלה. אז למה שווה נורמל? MG, נכון. אז במקום נורמל אני יכול לכתוב MG, ואז אני מקבל שכוח חיכוך קינטי, כוח חיכוך קינטי, שווה למקדם חיכוך כפול במקום נורמל MG. בסדר? זהו, אנחנו ממש ממש מתקרבים לסוף. כוח חיכוך קינטי אני מציב לפה ומקבל שעבודה של כוח חיכוך קינטי שווה למינוס. במקום כוח חיכוך קינטי אני מציב את הערך שלו מיו קינטי כפול MG, מיו MG, וכפול העתק שזה D. מובן? יופי. ואז אני לוקח את העבודה של כוח חיכוך ומחזיר אותה לפה. זהו. אנחנו מגיעים לשלב סופי. במקום עבודה של כוח חיכוך אני כותב מינוס מיו קינטי MG כפול D, וזה שווה ל-MVC בריבוע חלקי 2 מינוס MGR. זהו, כל הסיוט היה בשביל להגיע למשוואה הזאת. הבנת איך קיבלתי אותה? יפה. עכשיו בודקים מה יש לנו, מה אין לנו. מיו קינטי נתון, מסה נתונה, G נתון, D נתון. מסה נתונה, נתונה, נתון, נתון. הנעלם היחיד שלי זה VC בריבוע. במשוואה אחת יש נעלם אחד, אפשר לפתור את המשוואה. אפשר להציב, אפשר לצמצם, אפשר להעביר אגפים. אני אעשה את זה בצורה אלגברית, כלומר באותיות, אבל אם את ממש רוצה, אפשר להציב. קודם כל, האם אני יכול לצמצם משהו? נכון, אני יכול לצמצם מסה, כי היא נמצאת בכל אחד מהאיברים. צמצמתי מסה, ואז נשאר לי. מינוס מיו קינטי GD שווה ל-VC בריבוע חלקי 2 מינוס GR. כרגע אני מעביר כל מה שלא כולל VC, מעביר אגב. מפה נובע VC בריבוע. לא, G אי אפשר לצמצם כי הוא נמצא רק בשניים, לא בשלושה. אילו היה גם G פה, אז כן יכולתי לצמצם. אם G לא נמצא בכולם, אז אסור לצמצם. רק בתנאי שזה נמצא בכל האיברים. בסדר? אז VC בריבוע,
מינוס gr, אני מעביר אגף והוא יהפוך לפלוס gr. אז זה שווה ל-gr מינוס מיו k כפול g כפול d. מובן מה עשיתי? שני אגפים כופל ב-2 ומקבל vc בריבוע שווה ל-2 gr מינוס מיו k g d. שורש משני אגפים ואנחנו מקבלים מהירות. כאן אפשר כבר להציב מספרים. אז VC שווה שורש מ-2 כפול G, יכולנו להוציא כגורם משותף, אבל בכל מקרה 10 כפול רדיוס 2, נדמה לי, נכון? רדיוס 2, כן, ומיוק 0.2 כפול רדיוס 2 מינוס מיוק 0.2 כפול G 10 כפול D, לא זוכר למה שווה D, D שווה ל-1 מטר, כפול 1, כל זה שורש. VC שווה, בואו נראה, זה 20, זה 2 כפול 1, 20 פחות 2, 18, 2 כפול 18, 36. שורש מ-36 שווה ל-6 מטר לשנייה. זאת התשובה לסעיף א'. הנה אנחנו מגיעים, תשובה לסעיף א', 6 מטר לשנייה. זאת הדרך שאת פותרת כל תרגיל באנרגיה. בחלק מהמקרים, ברוב המקרים, עבודה של כוחות לא משמרים תהיה שווה לאפס, ואז את חוסכת לעצמך את החישוב של עבודה של כוח חיכוך. אבל אם יש חיכוך, זאת דרך אחת ויחידה. שלבים, אני חוזר על שלבים, מאוד חשוב. 1. זיהוי מצב התחלתי, מצב סופי. 2. ביטוי לאנרגיה כוללת, מכנית כוללת בכל מצב, התחלתי וסופי. אחר כך, עבודה של כוחות לא משמרים, עבודה של כוחות, הנה, זה 3. זה שלב שלישי. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. שינוי באנרגיה מכנית את כבר יכולה כי אנחנו כתבנו אותם, ועבודה של כוחות לא משמרים, משמרים מציינת כל הכוחות שפועלים על הגוף, מוחקת משם את המשמרים, שזה כוח הכובד וכוח אלסטי, ועבודה של שאר הכוחות שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. עבודה של נורמל בדרך כלל שווה לאפס כי הוא מונח לכיוון התנועה, ברוב המקרים נשארת דווקא עבודה של כוח חיכוך. לא תמיד, אבל רוב מכריע של התרגילים. ומשם את מגיעה לעבודה של כוח חיכוך. זה כוח כפול העתק כפול קוסינוס. זה תמיד יהיה 180 מעלות, כי כוח חיכוך נגד כיוון התנועה. אחר כך, כוח חיכוך, במקרה שזה משטח, כוח חיכוך תמיד, זה מיו קינטי כפול נורמל. אם זה משטח אופקי, אז נורמל שווה ל-MG, מקבלים ביטוי לעבודה של כוח חיכוך. מציבים את זה בעבודה של כוחות לא משמרים, ומפה מתמטיקה והצוות. בסדר? טוב. ממשיכים לסעיף הבא. סעיף הבא, כן. בסדר, לא משנה, לא משנה. אני לפחות אתן לך כיוון. מהו קבוע הכוח הקפיץ? מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מהי מהירות בנקודה C. אוקיי? עוד פעם אני אדביק את זה. את ממהרת, יש לך משהו ש... לא, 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 כל השאר לא מעניין אותך. את ממהרת? רגע, תקלטתי את ההקלטה. טוב, אז אנחנו מצאנו את המהירות, אנחנו מצאנו את המהירות בנקודה C. מצאנו מהירות בנקודה C שהיא שווה ל-6 מטר לשנייה. וכרגע אנחנו יודעים שהקפיץ מתכווץ, לפי נתוני השאלה, אנחנו יודעים שהקפיץ מתכווץ בשיעור 0.1 מטר. רואה את זה? טוב. אז אנחנו עושים בדיוק אותו דבר.
רק שעכשיו אני מתחיל מנקודה C, וכאשר קפיץ מקובץ, אז גוף נמצא באיזשהו מקום זה, והנקודה הזאת אני אקרא לנקודה D. זה דלתא L. זאת ההתכווצות שלנו שהיא שווה ל-0.1 מטר. ועושים בדיוק אותו דבר. רק שעכשיו אנחנו משווים מצב התחלתי. עכשיו C זה מצב התחלתי, C זה התחלתי, ו-D זה סופי. בסדר? שוב, אנרגיה כוללת, אנרגיה מכנית כוללת בנקודה C. מצאנו ששם יש רק אנרגיה קינטית, כי הוא נמצא על מישור ייחוס והקפיץ לא מקובץ. אנרגיה מכנית כוללת בנקודה D. בנקודה D, מה זה קיבוץ מקסימלי? קיבוץ מקסימלי זאת אומרת שהקפיץ התכווץ למקסימום, הוא לא מתכווץ יותר, אז המשקולת הזאת, הקובייה הזאת נעצרת. קיבוץ מקסימלי זה מנוחה. אז האנרגיה היחידה שיש שם זה אנרגיה פוטנציאלית אלסטית שהיא שווה ל-K דלתה L בריבוע חלקי 2. בסדר? ואז שוב אותו דבר. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית, כלומר אנרגיה מכנית בנקודה D פחות אנרגיה מכנית בנקודה C. אילו כוחות פועלים על המשקולת בזמן שהיא נעה מנקודה C לנקודה D? כוחות. MG, נכון, MG, נורמל, ו... קפיץ. איך נקרא כוח שמפעיל הקפיץ? כוח אלסטי. מסמנים אותו ככה, ממילה ספרינג, קפיץ. או לפעמים כותבים את זה ככה, F אלסטי. אני לא יודע איך אתם מסמנים. בסדר? בדף נוסחאות זה FSP. עכשיו, מתוך שלושת הכוחות האלה, מי כוחות משמרים? האם יש כאן כוחות משמרים? מתוך השלישייה הזאת. MG משמר ו... וכוח אלסטי גם משמר. אז הכוחות לא משמרים זה רק כוח הנורמל. יפה. אז עבודה של כוחות לא משמרים זה עבודה של כוח הנורמל בלבד, היא שווה לאנרגיה כוללת בנקודה D פחות אנרגיה כוללת בנקודה C. עד כאן? עכשיו, כוח נורמל הוא מאונח לכיוון התנועה. גם פה שאנחנו זזים, נורמל למעלה, הכיוון התנועה ימינה. אם כוח מאונח לכיוון התנועה, העבודה שלו שווה ל-0. יפה. ועכשיו תראי, במקרה שעבודה של כוחות לא משמרים שווה ל-0, אז מפה נובע שאנרגיה כוללת בנקודה D היא שווה לאנרגיה כוללת בנקודה C. מבינה למה? אם זה 0, יפה. אז מה נשאר לנו? להציב. אנרגיה כוללת בנקודה C זה MVC בריבוע חלקי 2 שווה ל-K דלתה L בריבוע חלקי 2. מה יש לנו? פה M ידוע, VC מצאנו, דלתה L ידוע, הנעלם היחיד זה K שאנחנו צריכים. מתמטיקה, מצמצמים 2. מפה אני מבודד את K. מפה אני מבודד את K. מה קרה? K שווה. מתמטית זה יהיה M, VC בריבוע, חלקי דלתה L בריבוע. רואה את זה, מתמטיקה? לא, אוקיי. אחרי שצמצמתי 2, אני מקבל דבר כזה. MVC בריבוע שווה ל-K דלתה L בריבוע. מסכימה? אם אני רוצה לבודד את K, אז אני לוקח כל מה שעומד ליד K, שזה דלתה L בריבוע, ומעביר אותו אגף. אם אני מעביר אותו אגף, אם הוא היה במונה, בעברת אגף הוא יורד למכנה. זאת אומרת, זה יהיה MVC בריבוע חלקי דלתה L בריבוע שווה K. בואו נעשה ככה, אם אני מחלק שני אגפים בדלתה L בריבוע, זכותי? אז אם אני מחלק שני אגפים בדלתה L בריבוע, יהיה לי דלתה L בריבוע פה, ודלתה L בריבוע פה. מסכימה?
באגף ימני, אם יש לי דלתה L בריבוע גם במונה גם במכנה, אני יכול לצמצם. אז נשאר לי רק K. ובאגף השמאלי, מה שאני כתבתי, MVC בריבוע חלקי דלתה L בריבוע. בסדר? יופי. עכשיו מציבים, K שווה, תסגר, K שווה, מסה, כמה מסה, את זוכרת? 1 קילו? טוב, אז בתקווה שזה 1 כפול 6 בריבוע חלקי 0.1 בריבוע. אם אני לא טועה, זה יהיה 3,600 ניוטון למטר. בואו נראה. זה 36 חלקי 0.01. כן, 3,600 ניוטון חלקי מטר. בסדר? ועכשיו בחזרה. אני לא עושה את זה בחזרה, אני אתן לך את זה שתנסי לעשות את זה לבד. עכשיו תראי. אנחנו נמצאים פה. הקפיץ מקובץ למקסימום, הקפיץ מקובץ, הוא נמצא כאן. האנרגיה שיש לו זה K דלתה L בריבוע חלקי 2, שאנחנו יודעים את הכל. בסדר? והוא נע בחזרה. הוא עוד פעם עובר את הקטע של החיכוך בכיוון הפוך, ומגיע, מגיע, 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 והוא לא יעלה עד לאותו גובה, כי יש שם חיכוך, אלא יעלה לגובה כלשהו כאן. אני לא יודע איפה זה בדיוק. אני צריך למצוא את הגובה הזה. אז הייתה לה נקודה A, B, C, זו הייתה נקודה C, זאת הייתה נקודה D, אז הנקודה הזאת אני אקרא לה נקודה E. ואז עושים בדיוק אותו דבר. אנרגיה כוללת בנקודה D, שאנחנו כבר מצאנו אותה, אנרגיה כוללת בנקודה E. איזה אנרגיה יש בנקודה E? אם זה גובה מקסימלי שאליו יעלה הגוף. נכון, UG, שזה MGH, כאשר זה H שאני צריך למצוא. ב-D יש לנו K דלתה L בריבוע חלקי 2. בסדר? מצב התחלתי, מצב סופי, ושוב אותו דבר. עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לאנרגיה סופית, שזה MGH, פחות אנרגיה התחלתית, שזה K דלתה L בריבוע חלקי 2. אלו כוחות לא משמרים פועלים על הגוף במהלך תנועתו מפה עד לפה. יש לנו אותו נורמל, שהוא עבודה שלו שווה לאפס, יש לנו MG שהוא משמר, אז הבעיה היחידה זה כוח חיכוך. הכוח לא משמר יחיד שעבודה שלו שונה מאפס, אז עבודה של כוח חיכוך שווה לאנרגיה כוללת סופית, פחות אנרגיה כוללת התחלתית. איך למצוא עבודה? כן. לא. משמרים רק כוח הכובד וכוח אלסטי. רק שני אלה משמרים. כוח חיכוך הוא לא משמר. זה מה שאנחנו עשינו כאן. הנה, תסתכלי. שעבודה של כוחות לא משמרים, אמרנו שזה שווה, רגע, עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לעבודה של כוח חיכוך. הנה, נשאר רק כוח חיכוך. אז איך למצוא עבודה של כוח חיכוך את כבר יודעת, מציבה ותקבלי מפה את הגובה. בסדר?